בוקר טוב לכולם. אז עקב הבידוד שאני נמצאת בו, ללא מעט ימים קדימה, חשבתי על מה יהיה נכון, הכי נכון, מבחינה תנועתית להעלות לכם. כי אני חושבת שבזמן הבידוד, הרבה אנשים שיש להם שגרת ספורט, שהיא לא בתוך הבית, שלא אימון אונליין, או שהם עושים הרבה הסעות לילדים, יוצאים ונכנסים מהבית הרבה פעמים, עולים ויורדים במדרגות של הבניין, דברים כאלה שפשוט פתאום נקטעים להם בגלל הבידוד. אז הדגש שהכי חשוב לי להעביר לכם זה שתנסו ליצור כמה שיותר תנועתיות בעמוד השדרה שלכם, כדי לא ליצור ניוון ולא ליצור עומסים מיותרים בגב בכלל בעמוד השדרה. אז חשבתי על כמה תרגילים, כמה תרגילי פילאטיס, אני תוך כדי מורידה פה את הגרביים שלי, שאני אוכל להדגים לכם את זה כמו שצריך, כמה תרגילי פילאטיס שיכולים לעזור לכם במטרה הזאת, במטרה של להניע את הגוף ולהוריד עומסים ולהרגיש טוב וחיוניים ומשוחררים ולא כאלה מקובעים ומנוונים. אז קחו מזרון, אנחנו בעמידת ברכיים, שימו לב, לכל מי שיש לו איזושהי רגישות בברכיים, אפשר להביא כרית ולשים את הברכיים על הכרית. אנחנו נהיה גם על כפות הידיים, אז למי שיש עומסים מיוחדים על שורשי כף היד, תיקחו מנוחה בין החזרות, או שתעשו את התרגיל כשאתם נמצאים על האמות. אז בואו נתחיל, אני הולכת אחורה כדי שתראו אותי כמה שיותר באופן מלא. אז אנחנו בעמידת 6, כפות הידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת למפרקי הירך. אנחנו ניקח אוויר, נשלח את עצם הזנב החוצה, מי שיכול גם מביט למעלה, תיצרו הקשתה בגב התחתון. בהוצאת אוויר, גלגלו את עצם הזנב פנימה, תרימו את הבטן למעלה וגם את הסוגרים למעלה. תחושה של התאפקות, זה נקרא cat stretch, אוקיי? מתיחה של החתול, עצם זנב החוצה, מבט למעלה, כתפיים למטה, בטן הזה נפתח. עצם זנב פנימה, כל הגב מתגיע לסנדר נסף פנימה, מבט אל קוביק. עוד שלוש חזרות כאלה, שאיפה, מבט למעלה, ואם זה לא נעים לכם עם הצוואר, אל תביטו למעלה, פשוט תעריכו את הצוואר בהמשך לגב. ועוד פעמיים כאלה, קחו אוויר, נפחו את הבטן, תרפו את הסוגרים, ובהוצאת אוויר, תאספו את הכל, תרימו כלפי מעלה ותתעגלו. פעם אחרונה, שאיפה, עצם זנב החוצה, להמשיך עם הגב, צוואר ונשיפה. פנימה, מצוין. בואו שנייה ניקח את הישבנים למטה, זה גם מותח את הגב, מפריד כאן בין החוליות, גם נוריד רגע עומסים משורשי כף היד, ונחזור בחזרה לעמידת 6. עכשיו אנחנו ניקח אוויר, הוצאת אוויר, שימו לב, אנחנו נרים את רגל ימין למעלה כשהיא כפופה ונושיב את יד שמאל קדימה. היד קצת יוצאת לי מהפריים, אבל אתם יכולים לראות שהשארתי את היד קדימה. בהוצאת אוויר, תכניסו את עצם הזנב פנימה, כמו שעשינו לפני רגע בקט סטרץ', תקרבו את מרפק שמאל לברך ימין גב עגול, בטן למעלה. שאיפה, להאריך יד ורגל, לשחרר את הבטן, לשחרר סוגרים. נשיפה, בטן נאספת, סוגרים נאספים, גב עגול. עוד שלוש, לקחת אוויר מהאף, להוציא אוויר מהפה, בטן למעלה, תרחיקו אותה מהמכנסיים. פעמיים, שאיפה ונשיפה פנימה, תנועתיות של עמוד השדרה. ועוד אחד, לקחת הרבה אוויר. ולהוציא עצם זנב פנימה ובטן למעלה. בואו נשחרר חזרה, נלך את כפות הידיים מתחת לכתפיים, נרד רגע על האמות, נוריד כולנו עומס משורשי כף היד, נסובב קצת את האגן לצד אחד, פרי סטייל לגמרי, ונסובב לצד השני. בואו נעלה חזרה למעלה לעמידת 6. עכשיו אנחנו נהיה עם יד שמאל ורגל ימין. קחו אוויר. קחו את יד ימין קדימה, רגל שמאל אחורה ולמעלה, ובהוצאת אוויר, תקרבו את מרפק ימין לברך שמאל, עצם זנב פנימה בין הישבנים, חוליות נפרדות אחת מהשנייה, מתרחקות אחת מהשנייה, שאיפה הכל משתחרר, נשיפה הכל נאסף, הנשיפה נעשית מהפה. קחו אוויר, עוד שלוש חזרות, שאיפה ונשיפה פנימה. עוד פעמיים, לקחת אוויר, חיוך תמיד עושה טוב, אז תחייכו לעצמכם, ופנימה, פעם אחרונה, שאיפה, ונשיפה. מעולה, שתי כפות ידיים חזרה, ברכיים,
לרדת עם הישבנים למטה, לשחרר את שורשי כף היד. בואו נעלה חוליה אחרי חוליה למעלה. ננתק את הישבנים מהעקבים. אם שוב לא נוח בברכיים, אני מזכירה לכם לשים כרית. שלבו את כפות הידיים מאחורי הגב. תקרבו את השכמות, לפתוח מבט למעלה. להרפות, אפשר גם לשבת על הישבנים, לעשות בדיוק אותו דבר, אם לא נעים לכם על הברכיים. לא לכולם זה נוח, אני יודעת את זה. וחזרה. אז זו הייתה דוגמה לסט של תרגילים שייצרו כמה שיותר תנועה בעמוד השדרה, יורידו עומסים מהגב ובכלל מהגוף, מהמפרקים. אני מקווה שנהנתם, אני תמיד נהנית לעשות פילאטיס, ובטח להעביר את זה הלאה. ומי שהתחבר ולמי שהיה לה כיף ומי שהתחברה, אז מחר יום שלישי, הרביעי לינואר 2022, בשעה 8 בערב, אני עושה לייב פילאטיס חינמי לגמרי, 45 דקות, עם הפתעה מובטחת וממש שווה בסוף השיעור. אז מי שרוצה, מי שרוצה, תרשמו אני בתגובות ואני אשלח לכם לינק אישי וחינמי למחר ב-8 בערב. נתראה. ביי.